אז הנה הבלוף, למי שנכנס לפודקאסט הזה, לא באמת בלוף, כן? אבל מי שכבר מכירה אותי, אז יודעים שבעצם כל הנושא של תוספים מבחינתי הוא כבדהו וחשדהו. אני אתן פה המון אינפורמציה קלינית, קלינית זה אומר ביצועית, שאתם יכולים לעשות בעצמכם ללא צורך בעזרה נוספת, לפחות ככה בגדול. אבל בעצם כשאני אומר תוספים, אז אנשים חושבים על iHerb, על כל מיני תוספים בחנות כזו, בחנות הדברים שצריך בעצם לקנות וליטול, ואני אתן ספקטרום אחר של תיסוף לגוף שלכם, שמניסיוני הדל של ה-12 שנים בקליניקה, אני בעצם חושב שהוא יהיה היעיל ביותר. אני אפרוט בעצם על מה זה תוסף, איך עושים אותו, ממה צריך להיזהר, כן? וזה בעצם יהיה אווירת הפודקאסט הזה. אז קודם כל נתחיל מהסוף, שזה לדעתי הדבר החשוב ביותר. תוספי תזונה מקופסלים הם לא דבר טבעי. כן? הם לא דבר טבעי, הם בעצם לא גדלו על עם האדמה ולכן הם לא טבעיים, הם הופקו במפעל. זה נכון שהם הופקו במקור, כן? מאיזשהו מקור טבעי, אבל כך גם תרופות הופקו במקור מאיזשהו מקור טבעי ועברו עיבוד מסוים לכדי משהו אחר, כמו שבני אדם יודעים לעשות. זה נכון שתוספים הם כמובן עברו עיבודים פחות מסיביים נקרא לזה, אני לא נכנס פה לכימי ביולוגיה, אבל הם עברו בעצם שינוי, אדפטציות פחות אלימות, נקרא לזה, בשביל בעצם להיות מה שהם, אבל הם עדיין לא דבר טבעי. מה שאני יכול להגיד שאני רואה, זה שאנשים שעברו בעצם שטיפות כאלה של אמריקניזציה, שהביאו לפה את המון תוספים, ובעצם את כל הקונספט הזה של תוספים שלא קיים בעולם הישן, בעיות בכבד, כן? בעיות בכבד, למשל עלייה באנזימי כבד, כמובן שמדובר על חבר'ה שמגזימים וקמים איזה בוקר אחד בחולון ובטוחים שהם במנהטן ויש להם ארון מלא תוספים במקום מזון בריא. אז כן, אני לא מדבר על איזה תוסף 2 נחוץ, אני דווקא כן אדבר בפודקאסט הזה על תוספים יעילים שכן אפשר לצרוך במצבים שונים, בשילובים נכונים ואיך לקחת אותם עם אוכל, לא עם אוכל, בעצם מה זה יכול לעשות. אז קודם כל, כשאנחנו אומרים תוסף, כן, בעצם מה שאנחנו אומרים או מדברים עליו, זה הדלק של עצמנו. בעצם איך אנחנו מתדלקים את עצמנו, איך אנחנו מזינים את עצמנו, ואנחנו רוצים בעצם לקבל את התיסוף כפי שהוא בטבע באמת. לכן מוכר התוספים, כן, הכי אמין בעצם, הוא החקלאי האורגני, כן? אני לא נותן שמות ספציפיים כי אני לא מקושר לאף אחד. אני מזמין את שלי ממי שנמצא לידי, אבל בכל מקום יש את מי שנמצא לידו, זה לא כזה משנה. מה שצריך בשביל שזה באמת יהיה אותנטי, כי הרבה פעמים שואלים אותי, איך אני אדע שזה באמת אורגני? אז כמו שבני אדם תמיד עשו, השתמשו באמון ואינטואיציה של מי שעומד מולם, ואם התחושה הפנימית שלהם הייתה תחושה של אמון, אז הם השתמשו במה שאותו מי שנמצא מולם בעצם סיפק. בעצם ירקות שגדלים על אדמה שהיא טובה, אתם יודעים, שנת שמיטה וזה, זה לא דבר שהוא, אני לא דתי או משהו, אבל זה לא משהו שהוא סתם או נטול היגיון, כן, זה משהו שיש בו המון היגיון מאחוריו. אני מאוד מאוד מעודד כל מי שחושב על הכיוון של תיסוף, במקום להשקיע את הכסף בכל מיני בקבוקים ופיקוקים כאלה, להשקיע קצת יותר ולקנות אוכל אמיתי במקום סחורה, כן, בעצם במקום ללכת ולקנות דברים שעמדו על המדף, או בכלל הגיעו מארץ אחרת, כן, לקנות חקלאות שהיא חקלאות ישראלית, מהאדמה שנתנו לה גם לנוח אחת לכמה זמן, שתצבור בעצם יותר ויטמינים ומינרלים. זה המינרל והוויטמינס קומפלקס הכי טוב שאתם יכולים לעשות לעצמכם היום. זה לא יישאר ככה לנצח, אנחנו עושים את כדור הארץ בקצב שבאמת עושה סחרחורת, אבל אנחנו בתקופה הזו עדיין יכולים ליהנות ממזון שהוא מזון בראשיתי וקדום, אפילו אם זה עגבניה או פלפל, כן, אבל בעצם שגדלו על אדמה שיש בה הרבה. מה ההבדל בעצם בין חקלאות אורגנית בהקשר הזה לבין חקלאות שהיא אורגנית, כלומר לא אורגנית? אני כשהייתי סטודנט עבדתי בשדה אורגני, זה ככה חלק ממימון לימודיי,
ובעצם מה שרואים שבאים לבדוק ובעצם לתת את החותמת האורגנית, זה לא רק עניין הריסוס, כן? אתם יכולים היום למצוא מקומות שמגדלים פירות וירקות בלי ריסוס בכלל, כן? כאילו זה אולי טיפה יקר יותר, אבל שוב, אם אתם קונים תוספים, אז פשוט לנתב את אותו סכום כסף למקום הזה. ובעצם מה שיש עוד באורגני כפונקציה, זה שיש מרווחים, נגיד עגבניות, כן? סתם לדוגמה, אז הצפיפות, כן? היא פחות גדולה בחקלאות האורגנית מאשר בחקלאות האורגנית, מה שאומר שהצמח בעצם יש יותר מינרלים מאותו capacity של אדמה עבור כל אחד, ואז בעצם כל צמח כזה הוא בעצם הופך להיות הרבה יותר מזין בתוכן שלו. כן, ובעצם מה שזה מרגיש לנו בגוף כשאנחנו אוכלים את זה, זה טעם אמיתי, זה המינרלים, כן? זה המינרלים, הטעם המתקתק אדמתי הזה, בעצם שיש בתוך החקלאות הזו, וזה נכון גם לגבי עשבים או מצליבים שאפשר לאכול בכל מיני מצבים של בלוטת התריס, לא רק היפר, שעשיתי על זה פה עוד פודקאסט, אתם מוזמנים להיכנס ולראות, ואני חושב שאצל אנשים שנוטים לצרוך הרבה תוספים, אז העניין הזה של התיסוף הזה הוא מאוד מאוד חשוב. זה הרבה יותר נקי, זה הרבה יותר נספג בצורה טובה, וזה בעצם הנושא הבא. כשאנחנו בעצם לוקחים ויטמינים או מינרלים מזוקקים, כן? אז בעצם הגוף שלנו כמו שהוא היום, אני לא יודע מה יהיה בעוד 500 שנה, בעצם מבחינת המעי הדק בעיקר, לא ערוך לספוג את זה בעצם בצורה שהיא צורה, בעצם יש, אם אתם יודעים, אז יש בעצם במעי כמו מין שערות כאלה, ערירית, כן, שבעצם לוקחים חומרים שאנחנו מכניסים, וכמו תופסים אותם ובעצם מכניסים אותם לתוך זרם הדם, ומשם זה בעצם נכנס לגוף ועובר בעצם את המיון, כל אחד לאן שהוא צריך להגיע. כן, אז בתוספים אנחנו תמיד אומרים כמה דברים, האם מה שאני לוקח באמת נספג, אז מאוד מאוד מומלץ אם אתם לוקחים נגיד ברזל או ויטמין D, א' מינרלים, ברזל וויטמין D באופן כללי מומלץ אחרי אוכל, לא לפני, ובאמת לעשות איזשהו מעקב, כן, בבדיקות אדם ספציפית אחרי מה שאתם נוטלים או נוטלות, בשביל לדעת א' שבאמת זה נספג, ב' שאתם לא באוברדוז, כי אוברדוז במינרלים, נגיד ברזל, או ויטמין D, שזה לא מינרל, זה ויטמין, אבל הוא עדק, A, D, E ו-K, הוויטמינים האלו יכולים להיצבר בעודף בגוף, אני אף פעם לא נתקלתי בזה, אבל לפחות תיאורטית יש סיכון כזה, אז בעצם לבדוק שאתם איפשהו באיזשהו טווח סביר, כי עם תוספים אנחנו כן לפעמים רואים קפיצות שהן כאילו לא הגיוניות, נגיד אפילו B12, כן, פתאום אנשים באים עם איזה 1,500, כן, אז 1,500 זה יותר מדי, אנחנו צריכים 300, 400, משהו כזה. שזה בדרך כלל מה שאנחנו רואים אצל אנשים שצורכים מזון מן החי בלי תיסוף של ויטמין B12, והם סופגים טוב בעצם את המזון שלהם, זה אינדיקטיבי. מהבחינה הזו, באופן כללי, הוויטמינים שהם B, גם אם צורכים אותם בתור תוספת לכל מיני מטרות, אז הם לא נספגים בעודף בגוף, כן? ויטמיני B, לפחות לפי מה שאנחנו יודעים היום, לא יוצרים נזק מתמשך, כמו למשל ברזל בתיסוף עודף, או ויטמין D בתיסוף עודף, מכיוון שגם אם יש עודף בגוף, אנחנו פשוט משתינים את זה החוצה, כן? וזהו, אז זה לגבי תוספים באופן כללי, תראו שאתם באמת צריכים, תראו אם אתם יכולים לעשות אמרה של דברים שהם תוספיים, בעצם לתזונה מגוונת, כן? שבעצם כל שבוע מגיע סל אחר, אורגני ללא ריסוס, רצוי מהאדמה שיש שמיטה עליה, בעצם בשביל לקבל את ההזנה הטובה ביותר עבורכם, גם מבחינת נוטריאנטים, גם מבחינת סיבים, דרך אגב, שיש בקליפות ובירקות עצמם, זה הפרוביוטיקה הכי טובה, דרך אגב, אפרופו פרוביוטיקה, ירקות שגדלים בשטח פתוח, כלומר מתחת לכיפת השמיים, היום יש כל מיני קומבינות כאלה בגלל היעדר מקום של בעצם גידולים במקומות אחרים שהם לא פתוחים וטבעיים, אז במקומות הפתוחים והטבעיים על הירקות עצמם יש המון נבגים שגם הם נהנים בעצם מאותו ירק, וגם הפלורת מעיים שלכם יכולה ליהנות מאותם נבגים, זה מאוד מאוד בריא ומזין, ואם אין ריסוס
אז אפשר לשטוף קלות, הם לא יורדים כל כך בקלות במים, ובעצם ליהנות ממזון שהוא לא מרוסס, עשיר בפרוביוטיקה ופרביוטיקה, שזה בעצם הסיבים שיש בתוך הירק, וזה בעצם הוויטמין ומינרל קומפלקס הטוב ביותר מבחינתי. ויטמין D, כן? זה בעצם הוויטמין, עליו אני כן טיפה ירחיב, עליו מאוד קל לעשות בעצם איזשהו סוג של מעקב כזה, ולראות שיש בעצם מספיק בדם, שהוא נספג מספיק טוב. אני ממליץ על חברה שנקראת MRM, אפשר בעצם למצוא אותם ב-IR, בין אישם אחוזים, זו חברה אמריקאית. אני ממליץ על זה בגלל שאני רואה בעצם את הספיגה הטובה של התוסף הספציפי הזה, ביחד עם K2, זה תוסף שהוא גם ויגן פרנדלי למי שטבעוני, כלומר ויטמין D לפעמים כן מופק מבעלי חיים, אז מי שזה לא מעוניין ליצור ויטמין D מבעל חיים, ימצא במקום הזה גם את המענה שלו. אני ממליץ, יש שם איזה מין המלצה כזו, או בעצם אפשור, כן, לקחת ויטמין D בהעמסות, נגיד פעם או פעמיים בשבוע, כמות גדולה, בעצם שהיא תופסת לכדי 2,000 יחידות ביום, אז נגיד לוקחים 14 בפעם אחת, אני חושב שעדיף לחלק את זה, ופשוט לקחת בין 2,000 ל-2,500 יחידות ביום. צריך לבדוק, זה באמת באותה חברה של MRM, אפשר למצוא את זה מאוד בקלות, שהוויטמין D בעצם מכיל גם K2, הם בעצם הולכים ביחד, זה מאוד מאוד בריא, זה מאוד מאוד טוב לעשות את זה גם בהפרעות קשב וריכוז, דברים שקשורים לחרדות, ערפול מחשבתי, וזה רק באמת לבדוק קודם בבדיקות דם, זו בדיקה שמגיעה לכם דרך אגב בזכות, לא בחסד, מהקופה פעם בשנה, ולתאם מינון יחד עם איש המקצוע בעצם שמלווה אתכם, או עם הרופא, למרות שלא תמיד יודעים להגיד בדיוק, אבל בין 2,000 ל-2,500 זה בסך הכל סביר, רק להמשיך לעקוב, וכמובן גם חשיפה אמיתית לשמש, כלומר זה שלקחתם ויטמין D בתור תוסף, ממש לא פותר אתכם מלצאת החוצה, אתם יכולים לקרוא על זיהומי אור ועל משמעות של קרינת UV שנכנסת דרך העיניים, נטול משקפי שמש, ועל ההשפעה ההורמונלית שלה בעצם, כי אותם קרניים בעצם נותנות לגוף איזשהו wake up call כזה, לא רק בבוקר, אבל בבוקר זה מאוד מאוד חשוב להיחשף לשמש. תדמיינו שנייה את עצמכם, איך היום שלכם נראה, לא יודע אם חשבתם על זה פעם, אם הייתם חצי שעה בשמש בבוקר, אפילו סתם לשתות את התה שלכם או את הקפה, לעומת ימים שאתם מתחילים במקום סגור ונמצאים במקום סגור הרבה מאוד זמן והרבה מאוד שעות, תדמיינו שנייה את הסיטואציה, תבינו שזה בעצם משהו שהוא אחר לגמרי, וזה חינמי, רק צריך לצאת החוצה. אנחנו חיים באזור שהוא שטוף שמש, לא סתם בישראל, אפילו שזו מדינה שהיא עם כל כך הרבה בעיות, וזה תמיד מדד האושר גבוה, זה אחד הסיבות המרכזיות, זה שאנחנו בעצם חיים תחת הדבר המופלא הזה. אני מאוד מאוד ממליץ לאנשים, בעיקר אנשים שעובדים במקומות סגורים, או נמצאים הרבה במקומות סגורים, בעצם להיחשף לשמש פעמיים ביום, כאשר הזמן הטוב ביותר הוא בבוקר, ואיפשהו באזור השקיעה, זה גם הזמנים הכי טובים לפעילות גופנית לעשות, אפרופו. אנחנו נסיים את הפודקאסט הזה באיזשהו קטע מספר שאני אקריא. הספר נקרא חושבים טוב של יהודית כץ. אני מאוד מאוד ממליץ לקרוא את הספר הזה. אתם יודעים שבתפיסה שלי ומהחוויה שלי, אנשים בריאים, זה לא משנה כל כך מה רשום להם בהבחנה של הדף של קופת חולים. אנשים בריאים הם אנשים קודם כל שמצליחים לייצר לעצמם גם בעיתות קשות שמחת חיים, לרקוד, חיי חברה, להקפיד על תזונה טובה, אבל לא באדיקות מדי ככה שירגישו חנוקים. גם על זה יש פודקאסט דרך אגב, על תזונה שהיא מיטיבה, אבל לא רק בפן ההשתדלותי סגור, אלא דווקא בפן הפתוח. תיכנסו לערוץ יוטיוב שלי ותראו שם את כל הסרטונים. אז זה הולך ככה. פעם כשרצינו לאכול ארוחת צהריים משביעה, היינו צריכים להזיע. לצאת בלילה לציד, ללקט ביערות פטריה אחר פטריה ולשבור אגוז אגוז. מאוחר יותר היינו צריכים לעבוד בשדות, לשתול ולהשקות ולחכות חודשים ארוכים לפני שנוכל לקצור. העברנו שעות ארוכות בלקטוש את החיטה, לאבד אותה, ולבסוף יכולנו להכין לנו איזה מנה טובה.
היום אנחנו לוחצים על כפתור וכל האוכל שבעולם נמצא אצלנו בצלחת בתוספת סכו"ם חד פעמי ארוז בניילון. עם פתרונות קלים ומהירים כל כך אי אפשר להתפלא שקו המותניים של האנושות כולה יתרחב. מזון הוא דלק. אם יצא לכם לתדלק פעם מכונית רגילה בסולר, אתם יודעים איזה טעות איומה זו. מניסיון אישי, זה הורס את הרכב. אך בניגוד לאוטו, כשזה נוגע לגוף שלנו, נורות האזהרה איטיות ולא מעבבות לפעמים בכלל. אנחנו שוכחים לבדוק במה, כמה ומתי מדובר כשאנחנו בולסים מול הטלוויזיה או תוך כדי עבודה, ואני מוסיף ציטוט שלי, או תוך כדי ynet. כי למי יש זמן לאכול, ולמי באמת יש זמן להכין? בואו נזמין טייקווי. עצירה למחשבה, איך אתם מרגישים תוך כדי ואחרי האוכל. המחסור בזמן, העומס הקוגניטיבי וגם אכילה רגשית החליפו את תחושת הרעב והסובה שהסבירו פעם למה בחרנו לאכול. אנחנו אוכלים כי אנחנו עצובים, מתוסכלים, עייפים, כי לא נעים לנו, כי כן נעים לנו, או סתם כי משעמם. יש חופן של סיבות לאכול גרוע, אבל כך או אחרת, מה שנכניס יום אחרי יום לפה ישפיע על איך שנרגיש, כמה בריאים נהיה וכמה זמן נחיה, שלדעתי כמה בריאים נהיה יותר חשוב כמובן. מחקרים חדשים אפילו קושרים בין תזונה להתפתחותן של בעיות נפשיות ומחלות, כמו למשל דיכאון או אלצהיימר, מחלות נוירולוגיות. עוד דוגמה מעניינת היא שמחסור בוויטמין D מתחפש בעצם להפרעת קשב וריכוז. אז לפני שאנחנו רצים לטיפולים אחרים, שווה להעיף מבט בצלחת. אולי הפתרון מחכה שם, מתחת לצ'יפס ולקטשופ.